פרי הקקאו ויער של קקאו ליד הבית של הפרו שישנו מצלו. גן עדן. עכשיו בברזיל מוכרים שקיות קטנות עם המיץ של הזה, של מסביב לקקאו, ועושים את זה בבלנדר, עושים מזה מיצים. אבל זה גם שם אחד המיצים הכי יקרים שיש. תחשבו על כל הזה כמה יוצא כלום, כי הרופו זה גרעין מזה. כל אחד יש לו... גרעין ושליש. בוא נתחיל מגרעין, אחר כך נדבר. לעשות קולות של ימי ימי, בבקשה. זה ימי ימי. זה ימי ימי, על זה אין ויכוח. לני, זה ימי ימי. יש מספיק לכולם, אם לא נפתח עוד אחד, לא לדאוג. את הגזרים אפשר לשים פה, נחזיר לו הביתה. קקאו לו, חבל. עשר. ממש לא. כשדרך אגב יש מין של קקאו לבן, אבל הוא לא דומה בכלל לקקאו רגיל. גרעינים פה, תודה. ממש טעים. ליצ'י! לא, זה כמו קקאו. מי לא קיבל? דומה לליצ'י, באמת. מי לא קיבל? טעים! מי לא קיבל? גן עדן.